לצחי הלוי, כוכב פאודה, ובכלל כוכב גדול. ואני קודם רציתי להגיד שאת כל החזון הזה של בורג, הוא יבוא אחר כך ויחסל עם חבריו מפאודה, אבל... לא, דווקא מאוד הזדהית, אני קרא את הספר בקרוב. כן, כן, כדאי לך, בהחלט. טוב, אתה עושה פרויקט מקסים, תכף נדבר עליו מילה, אבל קודם, מה קורה עם פאודה? שאלה טובה, כולם שואלים את השאלה הזאת. שאלה לא טובה, יש שם בעיות אגו ואין עונה שנייה, אני מבין. לא יודע, אני לא מעורב בדיוק במה שקורה שם, אין לי תשובה. זה כל כך עצום, השמועות שאנחנו מכירים זה שבגלל כל מיני בעיות של אגואים והפקות וזה, לא נהיית עונה שנייה לסדרה הכל כך מופתית הזאת. במקרה הכי גרוע יכול להיות שגם להשאיר טעם של... לא, זה ניסיון יפה, אבל לא. כמו קרול קינג עם תכלית אחד. אבל אתה מנסה את הזמן לעשות דברים יפים, ואתה וחבריך מקימים עמותה או עובדים... בזלת. עמותת בזלת הוקמה על ידי יוצאי יחידת שמשון, יחידה שפעלה ברצועת עזה בין אמצע... היית בשמשון? כן, בין אמצע שנות ה-80, סוף שנות ה-80 עד אמצע שנות ה-90. ביחידה שעבדה המון ונחלה המון הצלחות. לימים היא נסגרה ברגע שיצאנו מרצועת עזה, וב-2008 החלטנו להקים את עמותת בזלת. המטרה הראשונית הייתה בעצם להקים אתר הנצחה, להנציח את המורשת של היחידה, את הנופלים של היחידה, ואכן אחד מחברי העמותה ניהל את פנימיית כפר הנוער העיינות, וסוג של נוצר חיבור בין כפר הנוער לבין העמותה. כן, שזה, נמצאים שם ילדים לא נקרא להם ילדים בסיכון, אלא ילדים שצריכים עזרה, נכון? אני מאוד מזדהה עם אנשי החינוך שם, אנשי חינוך מקסימים שדווקא, באמת זה נוער איכותי, מגוון מאוד, שמגיע מכל מיני רקעים שונים. ואנחנו פשוט בעצם מעבר ללהקים את אתר המורשת שם בכפר הנוער, פיתחנו תוכנית שנקראת תוכנית בזלת, תוכנית שאנחנו מריצים כבר שנתיים, שהיא מבוססת על ODT, Outdoor Training, יחד עם אנשי חינוך מקצועיים, שבעצם תוכנית שמלווה את תוכנית הלימודים שמתבצעת שם בכפר, ודרך פעילויות חוץ, בין אם זה ניווטים, שינה בשטח. אתם נותנים להם המון מוטיבציה והעצמה אישית, קודם כל זה שונה נורא מהדמויות שאתה בדרך כלל מגלם, אני מודה, כי פתאום יצא בך איזה מין צד רך כזה שפחות הכרנו. אבל איך יש זמן לשחקן בישראל שצריך להתפרנס וזה לא פשוט לעסוק בדברים האלה? ההפך, אם כבר לעשות דברים, ברגע שאנחנו מגיעים לאיזושהי הכרה מסוימת, אז לעשות את הדברים האלה, אני חושב שזה מבורך. אנחנו תמיד מוצאים לזה זמן, כל חברי העמותה עושים את זה בהתנדבות. מעבר לתוכנית בזלת, אנחנו גם הרצאות ומגיעים לשם לכפר. אני ערכתי את הנערים ואת הנערות באלבום שלי. אתה גם מוזיקאי. כן, נכון. ובאמת יום חמישי הקרוב יש ערב התרמה ראשון שאנחנו עושים. אנחנו פעילים אומנם כבר 7 שנים. עד כה עזרו לנו המון אנשים טובים. הגענו למצב שאנחנו באמת ככה רוצים לפתוח את זה לקהל הרחב, והחלטנו להרים ערב התרמה. אז תן את הפרטים שלו. יום חמישי הקרוב, בקאנטרי בסביון. יתרמו מכישרונם שי שטרן וערן זכוביץ', שיתנו חלק נכבד מהאירוע. אני אופיע עם הלהקה שלי ועם הנערים והנערות. מאיה דגן תנחה את הערב. אני מזכיר, כל ההכנסות הן לטובת תוכנית בזלת והפעילות שלנו עם בני הנוער. זהו, אני מזמין את כולם להגיע. הטלפון, יש את הטלפון מופיע על המסך. הנה, מופיע עכשיו בלי סוף. כן, יופי. זה כל כך מקסים, באמת, שאתה מוצא לזה זמן, שהחברים שלך מוצאים לזה זמן, שאנשים שיצאו מיחידה כל כך קרבית ומיליטנטית משקיעים את כוחם בסיפור הזה. שווה לעשות בזה סדרת טלוויזיה. שיהיה בהצלחה. תודה רבה. תודה רבה.